עכשיו אנחנו הולכים לשים את המזוזה, וזה מאוד מרגש אותנו, כי קביעת המזוזה עושה שדרוג בכל הבניין, בכל החדר, אצל כולנו. לוקחים בית, בניין רגיל, לוקחים בית רגיל, בניין, ומשדרגים אותו. אז זה לא רק שצריך למשל, לכן אני אוהב את המצווה של מזוזה, כי מזוזה זה לא רק בבית כנסת או בית מדרש. גם מקום שאוכלים ועובדים, גם שם אנחנו שמים מזוזה. ומאוד חשוב שאנחנו נבדוק את המזוזה בערך פעם בשלוש שנים. ועקיבא, יש לו סיפור מרגש, איך שהוא נולד בברכה של המזוזה. בבקשה, תספר לנו. אז שההורים שלי חתנו קצת יותר מאוחר בחיים. התחתנו יותר מאוחר בחיים, ואימא שלי היה שלוש הפרות, לא הצליחו להוריד ילדים, והגיעו לריצ'מונד, וירג'יניה, זה איפה נולדתי בארצות הברית, והשליח של חב"ד אמר, תשלח פקס לרבי, תבקש ברכה. איך קוראים לו? הרב קרנצ'ל. אז הוא אמר, רבי שרח את זה הפקס, הוא אמר, תבדוק כל מזוזות בבית. היה בית חדש, כל מזוזות היה חדשות, לא הבינו למה לבדוק את המזוזות. אז בסוף בדקו את המזוזות והיה טעות במילה ובניך, אחר כך אחותי נורד ואני. ויש עוד, יש המשך הסיפור הזה. והייתי בפילפינים לפני איזה שנה, וסיפרתי לסיפור הזה למישהו שלא הצליחו להוריד ילדים. ובדק את המזוזה, ולפני חודש נולד לו בת. מזל טוב, איזה מרגש. אז תבדוק את המזוזות, התפילין זה הכי חשוב. מדהים. אנחנו עכשיו נגיד את הברכה, לקבוע המזוזה, ואז אנחנו נכבד נדיב על הסיבות, יש לנו ארבע מזוזות, נגיד ברכה אחת, וזה הולך על כל ארבע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, לקבוע מזוזה. אמן. מזל טוב. מזל טוב.